כן. טוב, אז באמת אנחנו התכנסנו פה תושבים של של האזור. אנשים מחיפה ואזרחים שאכפת להם, פשוט להגיד תודה. זאת הכוונה. יש פה שיח מאוד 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 רעיל במדינה היום, בכל מה שקשור ליחס של שרון, והיה מאוד מאוד חשוב לנו להביא אנשים פנים אל פנים, כדי להראות שאנחנו הרוב, ואנחנו באמת באנו להביע תודה. זה מאוד מאוד חשוב, בייחוד עכשיו, לתת את הטון החיובי, להראות כמה אנשים באמת באמת אכפתים מול כל ההכפשה שרצה ברשת. תודה.